חבר'ה, אז היום אנחנו משחקים בתור אייל. סליחה שאנחנו מתחילים בפרסומת. בטעות לא הקלטתי לכם את ההתחלה, אני ממש קצת שיחקתי, אולי איזה דקה שיחקתי בלעדיכם, אבל בואו נשחק. מה זה? למה יש כאן מלא פרסומות במשחק? אוקיי חבר'ה, בואו נתחיל. אייל, אני בא. די, למה אני צריך לעשות אותי לגוגל? אני לא מבין חבר'ה, מה זה כל הפרסומות האלה? אם אתם מבינים מה עושים בשלב הזה, אני לא יודע. תנו לי, אוקיי, סידרתי את זה. הנה אני אייל שרירי, אני יכול להרביץ, לקפוץ ולהיות אייל. אני אייל. לאן הוא נכנס? גם לי בא. אאוץ'. מגן ממני. איפה האנשים? עכשיו בגלל שעשיתם נהדר אני הולך לתקוף אתכם. אני אייל! רץ מהר. פום. אני אנקום בכל האנשים שעשו לי את זה. אייל, כנס לפה. לא, לאן אתה הולך? אייל משוגע, מה הוא עשה רגע? עכשיו יש לי גם את הכוח הזה. יפה. אוקיי, רגע, מה זה הכוח הזה? בוא נבדוק. אני רוצה להיות לידך. תן לי לעמוד לידך. תודה. הנה, יכלתי לעשות לו לשנייה משהו. די, למה כפתור? למה זה כזה קשה? אני אייל. למה אני עושה לו שלום? פואה! שקוטבנטה! אני שונא אותך! די, למה אני עושה לו שלום? בא לי להרביץ לו! שלום. ניסית רגע לראות עליי? יפו. עכשיו מגיע לך כמה כפות. בום. אוי, זה היה גרוע. חשבתי שזה יהיה טוב. לא, למה כל הפרסומות האלה תמיד? טוב חבר'ה, הפרסומות האלה מעצבנות אותי, אז אני אצור לכם את הסרטון ואגיד לכם שהפרסומות נגמרות. חזרנו חבר'ה, חזרנו למשחק. קיבלתי תיבה. אני לא יכול לפתוח אותה. לא משנה, תהפוך להיות אייל. שלום, מישהו שאני לא מכיר. אני יכול לקפוץ גבוה כמו שעשיתי רגע? שלום. הוא הפך להיות גם אייל, יחמוד שלי. בוא אייל צ'יקלה, בוא. די. יופי. בוא נהיה איילים רגילים. איפה הוא? אתה אייל טוב. בוא, אייל צ'יקלה. בוא נהרוס מכוניות. איפה אתה אייל? יופי. תעמוד פה, ומכונית בא, בום! נעשה לה את זה. זה היה כואב. מה אתה דורך עליי, אייל משוגע? טוב, יש עוד פעם פרסומות, חכו. חזרנו. נגמרו כל הפרסומות. העפתי אותה לכביש השני, אבל היא הרגה אותי. די לדרוך עליי כל שנייה. אין לי בעיה. הפוך לטנטן! הבנתי חבר'ה. תסתכלו. אני אראה, ככה אני משתגר, יפה. די, לא בא להיות יותר. אייל. אוקיי. אאוץ', נפלה לי פשוט תיבה לפרצוף. טוב, המשכנו חבר'ה. אבל פתאום נפלה לי תיבה לפרצוף ברגע שהלכתי לפה. אני לא מאמין מה זה. לא מבין מה זה. לא בא לי לדעתך, בגלל מעצבן. שתורך עליי כל הזמן. יאוץ'. אייל, די לזרוך עליי. אני אהרוג אותך. תן לי, בוא נקפטיף אותך. בוא פה. אני אהפוך אותו להיות ילד שלי. אהפוך אותו להיות חזק. אאוץ', מה דורסת אותי? יא משוגעת אחת. אני ארביץ אחת שתשברי. שתעוף. הנה, היא נקשה פה. זהו, הרסתי אותה. מי נוהג שם?
בוא נעיף גם הצד הזה. אאוץ'. אייל, די. אייל, אוף. אני צריך להרוס את המכונית הזאת. בום. ראיתם, הירוק הזה ניסה לדרוס אותי, אז הוא פשוט בחד אז הוא הלך. די! תהפוך להיות אייל גברי ומהיר. לא. אייל גברי ומהיר. מה זה? עוד פעם פרסומת חבר'ה, אני יוצר, אני שיחה על כל פרסומות. המשכנו חבר'ס, אנחנו איילים מהירים. טוב, עושים אותה פה. פיו! הרסנו אותה כבר. הנה, עכשיו הרסנו. די לזרוק עליי תיבות מהשמיים. העפתי אותה לכביש השני. במכונית שמקודם ברחה ממני. אתה... רגע, רסה אותי, אני אחזיר לה על זה. אייל רוץ? אייל? עליה. ג'דה. מה אתה רס אותי? אופי, לכביש השני. אופי לים. תדעי שאתה אופי לים. אני משתגע! בום! שברתי אותה. היי, לאן אייל בורח? לאן אתה בורח, אייל? אתה רוצה לנקום בה, הילדה הזאת? שאני אהפוך אותה לאיילאית. אני חייב להפוך לאייל רגיל. בשביל להפוך אותה אני צריך להפוך לאייל רגיל. אני צריך לעשות לה ככה. הנה, חמודה, היא אוהבת אותי. לא, למה את בורחת? אני אמא שלך. אייל. היא הפכה להיות אייל גם. כל המשרתים שלי אחריי. טוב חבר'ה, יש עוד פרסומת. מה זה? בא לראות לכם את הפרסומת הזאת. מה זה? בואו נראה, דף ריק. לצעירים ינשוף. ומה עכשיו יוצא? לעוף. מהפנים שלי. נו די, למה זה חוזר לפרסומת? פליי גוגל. יופי. לא, למה זה נכנסתי לגוגל? זה מעצבן אותי. כל הפרסומות האלה מעצבנות אותי. נו כבר. אני צריך לראות פה. יפה. ועוד צריך להגיד לפליי גוגל בשביל שאני אוריד אתכם. את האפליקציה הגרועה הזאת אני בחיים לא יוריד. נראה לי שאני צריך להוריד אותה. אני לא רוצה להוריד אותה. יש לי רעיון, נעשה להם סקאם גט סקאם. אוקיי, אני מוריד אותה. ותנו להיכנס פליז. יש לי אותה חבר'ה, די. טוב, אני אצא לכם שאני אסיים כי זה משעמם. סיימתי חבר'ה, חזרתי. כל הדברים לבוא אליי. כל אנשי צוות. מה נראה לכם שאני איים רגיל? דרסתי? לא. רק אהבתי אותה. אתם חושבים שהיא דרסה אותי? אני יהפוך אותה. חכו. די! בום! אהבתי אותה יפה. עכשיו היא תחסם לכולם את הדרך. לא. את הולכת להיות שם. ואת הולכת, אני אעשה לך חביתה קטנה. יופי, שתחסמי לכולם את הדרך. אף אחד לא נוסע מהדרך הזאת. שמעתם אותי? כן. לא, איך היא מצליחה לעבור? בוא נדחוף גם אותה. אותה נדחוף לשם. יפה איילים, ראיתם איך העיפו אותם? פיו! לא משנה, זה היה גרוע. תהרסו את המכונית הזאת. היי, למה אני יושב? תקום גבר. עכשיו תהרוס אותה, פום! איילים? יופי. די! שקט. איפה אתם? דרסתי כבר? אני לא זוכר, אבל צריך גם... בום! הפכתי אותה, אומייגאד. שקט. אייל רץ. אני הולך להרוס את המכונית הזאת. לא פרסומת. אוקיי, חבר'ה, אנחנו עוד פעם. אני רוצה להוסיף עוד... רוצים שנוסיף את הסוס הזה לחברים שלנו? הוא אחלה של רכב. סוס. זה לא כל זה גרוע הזאת. בוא נרביץ לו בגלל שהוא היה
מהיר, איתי, רצח. יא. אני יכולה לקחת אותו, ואני אקח אותו ונזרוק אותו איפשהו. נזרוק אותו לים, חבר'ה. רגע, בא לי לאמץ אותך. נראה איש טוב. עזוב. יש. קודם ניקח אותו. נרוץ לים ונזרוק אותו. זרוק! ניתן לנו פה מספיק. תרוץ מהר, תחפש עוד דברים. אוקיי, חבר'ה. מה זה הפרה הענקית הזאת? אני רוצה להיכנס לשם. איך נכנסים? בן אדם. תהיו בזהירים. לא, הוא אחד מאיתנו. לא משנה, המשכנו לפרסומת, אתם מכזים. טוב חבר'ה, אני אעשה לכם חלק 2. אני לא יכול לקרוא לפרסומות האלה. ויאללה, ביי.